היסטורי, לאחר שלפני כמה חודשים ישראל למעשה הכירה בעצמאותה של מדינת סומלילנד. נשיא סומלילנד, עבדי רחמן מוחמד עבדאללה, הוא זה שעכשיו הגיע לכנסת. אנחנו רואים אותו עכשיו נפגש באופן רשמי על השטיח האדום עם יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה, שיקח אותו במסלול הקבוע. הוא מציג לו את אנשי הכנסת, את מנכ"ל הכנסת, את האנשים שאחראים על הביקור הזה. ונאמר, מדובר בהחלט באירוע חריג, שונה צריך לומר בנוף הדיפלומטי. מי שהסתובב בירושלים ראה גם דגלים של מדינת סומלילנד, דגלים לא מוכרים לנו כל כך האזרחים הישראליים, עם צבעים מוכרים אבל עם כוכבים ואיזשהו כיתוב בשפה הערבית. אז זהו, זה הנשיא של סומלילנד, ולכבודו כמובן הדגלים האלה ברחבי העיר ירושלים. Welcome to Minnesota. haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu u badan yahay safarkaagu waxaad u isticmaali kartaa abka dahabshiil faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood lacagta ugu horeysa oo ku dirtana waa free